סליחה אחי, אני מצטער, באמת אני מצטער. تزدين. مساء الخير لكل المستمعين. نكمل معكم الليلة زي كل ليلة ونستقبل مكالماتكم وحابين نسمع منكم، نسمع قصصكم وأي مواضيع أنتم حابين تحكوا لنا عنها أو تشاركونا فيها، إن كان عن الحب، الكره، المأساة أو السعادة. إحنا موجودين نسمعكم وين ما كنتم مستمعينا. خطوطنا هلأ مفتوحة. معكم ليان في بث حي مباشر من القدس. رقمنا هو 0265. אתה פנוי? הכותל המערבי. תודה רבה לך. סליחה על השאלה גברת, למה הולכים לכותל עכשיו? אנחנו הולכות לתפילה לשלום הנערים שנחטפו. בטח שמעת על זה. בטח שמעת על זה, באמת, כששמעתי, הזכרתי את הבן שלי שנפטר לפני שבועיים. זה סיפור חזק, קשה לי, עדיין לא שכחתי הכל. סליחה שנייה. כן, את באה. כן, אנחנו עוד 5 דקות אצלכם, כן. טוב, ביי, טוב. אתה יכול לעצור כאן? בבקשה. תודה רבה לכם. תודה לך, שיהיה לך ערב טוב, להתראות. כן חבר'ה, קבלה מרכזית? לתחנה מרכזית תעריף לילה 60 שקל אחי. כמה? 60 שקל, תעריף לילה. 60? תעשה לנו מחיר. אני לא רוצה... תעשה לנו מחיר. עד 45. 45. לא, אוקיי. תודה, נסתדר. 35? כן. 30, תעשה ב-30, נו. בניון, אני לא ידעתי שאתה כל כך טוב בזה. והיא מצית, אחי. אחי, נתתי לכם את יאללה, המצית. מצית. נהג, לא נתת לנו מצית. איפה המצית? לא, הנה, יש לי סתדרנו. תודה. תודה, נשמה. אתה יכול לנסוע קצת יותר מהר, נהג? אחי, למה אתה עולה כמו שבלול אבל? סע כבר, סע. מה זה, מלונדון המעיל הזה? מה, אתה מלונדון? הוא מלונדון נראה לי, נכון? יש הרבה אפגנים בלונדון. למה אתה לא עונה? אתה לא אוהב אותנו? לא לך לילה כיפי? לא. לא נורא. כן. זה בטח בגלל הנכבה. זה הנכבה, נכון? הלו, מה אתה פונה ימינה? לא, אל תפנה ימינה, מה אתה עושה? רגע, בוא... שמה, לא? למה תסתובב עכשיו? עכשיו תסתובב. אני לא מרגיש טוב, עייף. אתה לא מקשיב, לא מעניין אותי. תקשיב, אתה תעצור עכשיו בצד. תעצור בצד. תעצור, תודה רבה. בבקשה. זה, יאללה. שלום, ערב טוב. אני צריך לרחוב כספי, אני יכול לעלות? שלום, תודה. איך קוראים לך? אני זיאד. נעים מאוד, אביב. כן? יופי. שם יפה, זיאד. מה יש לך ביד? זה... מה זה? זה מזמרה, זה עבודה שלי, אני גנן. יש איזה זקן, פרופסור, שהוא מפריע לו הצמחים לראות את הקבר של אבא שלו, אז הוא מזמין אותי לגזום לו את הצמחים. והוא אוהב שאני בא בלילה. אז אני אבוא, אגזום לו את הצמחים, הוא יהיה מבסוט. זיאד, אחרי הכיכר, תעצור לי. תודה. מעולה, פה זה טוב. בבקשה. כמה אני חייב לך? 20 שקל מספיק. אין בעיה. לא, שאתה בחור טוב. בגלל זה רוצה לספר לך על הבן שלי שנייה רק. בטח. שנפטר לפני שבועיים. הבן שלך? כן, דרס אותו אוטו בו בירושלים, ונפטר. זה מורים, מה לעשות? מה אתה אומר? זיאד, אני מה זה מצטער, אבל אני חייב לעוף. אני זז. שיהיה לך לילה טוב, אחי. תשמור את האוטו.
الو مرحبا اخوي. اهلين. محطة الراديو؟ ايوه هون وصلت لمحطة الراديو. في عندي قصة بدي احكيها عن ابني مصطفى. اذا في مجال بدي الكل يسمعها على الراديو. انا هلا بعطي بس مجال انك تبعد عن الراديو انك صوتك مش واضح. طيب ماشي يلا. كنت بسمعك بس لما اعد بتبلش تحكي. 3 2 1. شكرا أحمد على مشاركتك معنا. وهلأ معنا على الخط متصل حابب يحكي لنا عن ابنه مصطفى. تفضل شاركنا كلنا سامعين. مرحبا. في عندي قصة عن ابني مصطفى بدي احكيها الكل يسمعني. ابن مصطفى ضاع صوته باص في القدس على طريق أبو ديس. ابني كان يحب الناس كتير ويضحك لهم كتير، وبالذات كان يحب لعبة الفوتبول، فأنا حزنان عليه كتير، مش عارف شو يعني بدي أسوي. ألو ألو ألو